כדאיות כלכלית. אני חוזר ואומר לכם, סוגיית הפוספטים לא פתורה עד שלא ייפתר סטיברים. סוגיית תרכובות הברום לא יושבת פה בשולחן, יושבת בשולחנות אחרים, לא נפתרת, הופכת לאי כדאיות כלכלית. וכמובן ההבטחות שניתנו למגנזיום נלקחות ביד שנייה בנושא של עלויות חשמל ותמלוגים על ידי החשב הכללי. כך שהתוצאה הסופית, התוצאה הסופית שהכדאיות הכלכלית להמשך פעילות של חלק מהפעילויות במדינת ישראל הולכת ויורדת. לגבי השקעות חדשות, שמעתם את עמדת ועדת הארבעה. המצב הוא שבאי הוודאות הנוכחית לא ניתן בבורד נורמלי לקבל החלטה לשים דולר בתוך מדינת ישראל. זאת המציאות שהחוק הזה, שהיד שאתם תרימו על הנגב, אתם לא מרימים את היד על החברה, אתם מרימים את היד על הנגב, אתם מרימים את היד על התעסוקה בנגב. איך אתה רוצה לבחירה? ולדם הזה מרוויח 10,000 שקל על כל שעה שהוא משקל. איך אתה יאב על הנגב? כבוד היום. זאת הבעיה. זאת בשביל הבעיה שיש לה מונופול על הנגב. לא, הוא באמת חש זהות עצומה בינו ובין הנגב. הוא והנגב... אני יושב ראש, אני רוצה להגיד משהו, אתה יכול אחר כך לא בצעקות. אני יכול להגיד ש... נראה עם לי מה שאני אומר, אני כמו ניר גילד ולא מקבל משכורת כמו ש... חוצפנים ובריונים. התרומה שלי לנגב בעשרות שנים של עשייה ציבורית עולה על כל מה שחברת ג'ף של חימובי... אל תגייס את התרומה שלך היא בעיקר לחשבון הבנק שלך. אז גם לא היית מנהל מוצלח, אני יודע, אם כבר מדברים על זה. זה לא יפה? הוא מאיים עלינו על הנגב וזה יפה? מה זה? תתבייש לך! תמר, למה הוא מאיים על הנגב? לא הבנתי. הוא אומר שלפי דעתו זה מה שיביא. אני לא מגן על זה, אבל נמאסתי שיש פה כל אחד בלבד, חבורה של נשים תקליות, כל אחד בלבד. סליחה, גם מיקי. גם מיקי לא זה פה, סליחה. כל אחד בלבד. יש פה כל אחד בלבד בוועדה כבר חודש. חלאס. כל אחד בוועדה. ממש קשור, איזה יופי, עכשיו את גם ממש ילדה. יש פה כל אחד בלבד חודש, לא שומעים פה שום קול אחר שפוי לוועדה, הפכתם את חיל האויב, אתם לא מעסיקים, אני לא סותם פיות אף אחד, אתם סותמים את זה כבר חודש, וכל מי שחושב אחרת מכם, כל